שלום, נעים מאוד. שמי מרים סלבין, אבל אתן יכולות פשוט לקרוא לי מניה. אולי אינכן מכירות אותי, אך ממש כמו כן, גם אני עבדתי בחברת החשמל. ליתר דיוק, הייתי המהנדסת הראשונה בחברה. נולדתי בקובל שברוסיה, אי שם בשנת 1904. למדתי הנדסת חשמל במוסקבה, עליתי לארץ בשנת 1927, בעקבות חיים בעלי שנאלץ לברוח מרוסיה בגלל הפעילות הציונית שלו. אני מאמינה שהכל לטובה, כי משם הסיפור שלי התחיל, ובעצם גם הסיפור שלכן. אחרי שעלינו לארץ, הצטרפתי לחיים ולעוד מאות עובדי חברת החשמל והקמנו ביחד את תחנת הכוח ההידרואלקטרית בנהריים. זה לא היה פשוט כאישה. נלחמתי על המקום שלי ודרשתי מפנחס רוטנברג לממש את הכישורים שלי כמהנדסת בעבודת חוץ ולא רק במשרד. הייתן צריכות לשמוע מה הוא אמר לי. אצלי לא תעבוד אישה בשדה. כמו שכבר הספקתן להכיר אותי, אני לא אחת שמוותרת. ולהפתעתי הרבה רוטנברג כנראה אהב את החוצפה שלי. מאז הוא אישר לי לעבוד בשטח ואף לטפס על עמודי חשמל כשיש בכך צורך. מאז עבדתי במשך 3 שנים בתחנת הכוח נהריים. הכרתי את כל ההיבטים החשמליים לפרטי פרטים, ואפילו הייתי חלק מהצוות המקצועי שהכין את התחנה לחיבור לרשת חשמל. הייתי המהנדסת האחראית על החלק החשמלי בתחנת הכוח הראשונה בתל אביב. כמה הספקתי בשנים האלה עד שפרשתי לגמלאות. ואז, בשנת 1990, עזבתי את העולם הזה. וממרום שנותיי וניסיוני אני מסתכלת עליכן, עובדות חברת החשמל, ואני פשוט גאה. כמה התקדמנו מאז שהייתי המהנדסת הראשונה בחברה. אני כל כך שמחה וגאה שבחברת החשמל יש היום מי שזוכרות ומוכירות את המורשת שלי, ושבחרו לקרוא על שמי תחנת משנה אשר הוקמה בשפיים. תודה חברת החשמל, זהו כבוד גדול עבורי.